תאריך ה-24 עד ל-20 לאוגוסט, האם זה יכול להתאים? אני לא חושב, אני באמת לא חושב. אני לא יודע, אתה צריך לדבר... אבל אני רואה פה שיש רק 3 מקומות, האם זה בסדר? לא, מה פתאום? 4 חבר'ה. אבל למה? 3 מקומות. לא, אנחנו 4 אנשים. אנחנו הזמנו 4 אנשים. אתה בטוח? אתה לא יכול להעיף איזה מישהו? אוקיי, אני מבין אותך. שמתכננים בסופי שנה לטוס. היום סגרנו, אמרנו שהכל בסדר ו... אוקיי, רק שנייה, אני אדבר עם האחראי ואני מיד חוזר לך, בסדר? אני אחזור, הנה, רק שנייה, תמתין, רק שנייה. מזמינה אתכם לחוויית הטיסה של להבים במטוסי 777 החדשים. הזמינו עוד היום כרטיסי טיסה לישראל ותיעדו ממבצעי חורף מיוחדים ב-780. הלו? אורי? כן, אוקיי, אני מצאתי לך פה דיל מצוין במחיר מוזל של $750. אוקיי, אבל מתי? אוקיי, עכשיו התאריך יציאה זה אותו תאריך, זה ה-26 ביולי, אוקיי. אבל החזרה הוא במקום ה-19 ב-21. אני לא יודע אם זה יעבוד, אני פשוט מצטער, כי אני יודע שיש מישהו שהיה צריך לחזור, אני חושב ב-20. ועוד משהו, יש חנייה של יום אחד בזימבבואה, כלומר זה לא טיסה ישירה. תשמע, אני מצטער אם אני נשמע קצת עצבני, אבל... אני מבין אותך, אורי, אני מנסה למצוא לך משהו שיתאים לשתינו. תשמע, אני לא יודע מה להגיד, אני חושב שאתה לא אמור לפנות אליי, אלא אתה אמור לפנות לארבעה החבר'ה האחרונים שקנו לכם כרטיס, להגיד להם אנחנו מצטערים, היה תקלה טכנית, והחבר'ה הקודמים אמורים לקבל את הכרטיס, אתה מבין? אורי, אני מבין אותך, אורי, אבל מה לעשות? יום אסל, יום בסל, אתה מבין אותי, זה לא תלוי בנו. אני חושב שזה כן תלוי בכם, אני חושב כאילו, אתה מבין, אנחנו אלה שאמורים לפנות אליהם, היה את התקלה הטכנית, אז הבן אדם שלקח את הכרטיס שלנו הוא אמור להיות, תסבירו לו את זה. אני לא יכול לסגור עליך על כלום, ואני כרגע נחשף לאיזשהו אירוע שנמשך 2 אתה צריך לדבר עם יונתן זכריה. מה שכן... אני לא מצליח לתפוס את השמו כזה. אז תשמע, גם אני לא מעריך את הדיבור הזה, אני מאוד מצטער, אבל אני מנסה לבוא לקראתך, ואתה לא מדבר אליי יפה. אני הזמנתי כרטיס, אמרו לי שהכל בסדר, אני סגור על דברים בסדר, תבין, יש לנו חבר'ה אחרים שזה לא, הם טסים לחו"ל, תבין, זה לא משהו שאפשר לבטל. אני מבין את הכעס שלך, אורי, אני מבין. הם יצטרכו לשלם כסף לשנות את הכרטיס האחר שלהם, ותבין, וכמה אתה אומר לי שזה לא טיסה ישירה. עכשיו, מה יותר אני מציע ש... אבל זה חניה בזימבבואה, זה באמת, זה לא... אני לא מבין אותך. אני לא סוגר איתך עכשיו על כלום, זה לא מה שבטוח, אני לא יכול. רק שנייה. השמיים מוכנים, אלעד, מזמינה אתכם לחוויית הטיסה של להבים במטוסי 777 החדשים. הזמינו עוד היום כרטיסי טיסה לישראל ותיעדו ממבצעי חורף מיוחדים ב$786. הלו, אורי? כן, הנה, הרי דיברתי עם האחראי משמרת שלי, הוא אומר שהוא הרבה זמן לא ראה שמו כדי גדולי חואסן. אורי! אורי, מה יש באורי? אורי? מה יש באורי? הוא לא יודע מה להגיד, אורי, השתנו פה אורי. אורי, מה נשמע אורי? איך אתה מזיע? שמוק? הכל צולם מתועד, שתהיה בעניין. עם האינטרנט והכל, אחי, הכל צולם. גם ליונתן עשינו את זה, איזה מצחיק היה ליונתן, אתה לא מבין.